אל יחידת 443 של המשטרה הגיעו היום שלושה נחקרים חדשים בפרשת הנדלן של השר אריה דרעי. אחד מהם הוא מקורב מאוד ליושב ראש ש"ס, בעבר שימש ראש מועצה מקומית, והיום הוא עומד בראשן של שתי מועצות דתיות בגליל. בשיחה עם כאן חדשות לפני שנה, הוא טען שהוא לא מבין את השערה סביב הבית בספסופה. איך אמר לי פעם מישהו? הבית בספסופה זה בושה וכלימה להסתכל עליו אפילו. העריכו אותו ב4 מיליון שקל. זה לא 4 מיליון שקל, מחר הוא מוכר לך אותו. כזה הבית הזה לא מעל 2.5. תגיד לארי, אתה 4 מיליון שקל אם הוא לא מוכר לך אותו מחר בבוקר. כבר במאי 2017 דיווחנו בכאן חדשות כי המקורב סייע בבניית הבית בספסופה שעליו נחקר השר דרעי, הוא מונה לאחר מכן על ידי משרד הדתות הנשלט כידוע על ידי ש"ס בראשות דרעי לעמוד בראש שתי מועצות דתיות בגליל. אז למה לקשור את זה לדרעי ישר? מה קשור לדרעי בכלל? אני לא מבין את זה, אבל אוריה. אם הייתי מקבל ראש מועצה ממונה, אז תגיד לי יש הקשר. מה, אתה רצית לנהל אבל מועצה דתית? ברגע שקיבלתי את התפקיד, למה לא? מה ההבדל? אתה מכיר את הטענה הזאת על שעברת לו, אז הוא החזיר לך, אתה מכיר את זה? אני אגיד לך ממה זה נובע. ממה? מאנשים צרי עין שבאים מחפשים את הדברים החצתנים ביותר. המקורב הסביר מה הייתה תרומתו לבניית הבית, לטענתו הוא בסך הכל היה חבר טוב שעזר ליפה דרעי. מה שעשיתי שם בסך הכל זה נתתי עם אשתו לקנות מוצרים, עזרתי רק כי אני גר בצפון. זהו. אשתו ביקשה ממני, אשתו מכירה אותנו, אני מכיר אותו ואשתו יודע איתו הרבה שנים לפני שהגיעה לפוליטיקה. ואיזה פיקוח. מה אני יודע, חוזים בלטות? מה אני יודע שזה אינסטלציה? שהלכתי איתה לקנות קרנית. ביקתי. כבר אז לפני שנה שאלנו אותו אם הוא חושש מחקירה. ממה אני פחד? למה גנבתי כסף? למה הוא גנב כסף? הוא לא. סך הכל בנה בית. ביקדיל. אז מה הבעיה של המשטרה עם הבית הזה לדעתך? לא יודע, אין לי מושג. החקירה לא נפתחה בגלל ספסופה. החקירה נפתחה בגלל דברים קיימים. רק התמשכה. טוב. עד כה נחקר השר דרעי 10 פעמים, על פי המשטרה חקירתו של שר הפנים נמצאת בישורת האחרונה לקראת המלצות בעניינו.